שלום לכם, ערב טוב ושבוע טוב. אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עם כל ענייני היום עד השעה 6:30. נתוני התחלואה מוסיפים להיות מדאיגים. 5,000 נדבקים ביממה במשרד הבריאות צפויים להאריך את הסגר בשבוע נוסף. יותר מ2 מיליון ישראלים התחסנו לנגיף. החל מהיום יוכלו להתחסן בני 45 ומעלה. המשטרה פתחה היום בבדיקת מותו של משה חרזי בן ה-47 שנפטר שלשום בבית החולים איכילוב שבתל אביב לאחר שצינור ממכונת הנשמה נותק מבלי שאיש מאנשי הצוות ישים לב לכך. השבוע יושבע נשיא חדש בארצות הברית ובינתיים אנשי ביידן החלו במגעים לחידוש הסכם הגרעין עם איראן. וגם המסע המרגש של מסייעת 71 שנערך כולו בגשם ובבוץ, הלוחמים יהיו איתנו כאן מיד. אבל כאמור אנחנו מתחילים עם עדכוני הבריאות. לפי הנתונים שהוצגו הבוקר במשרד הבריאות, אתמול הובחנו 5,000 ישראלים כחיובים לקורונה. מתחילת החודש 602 בני אדם הלכו לעולמה מסיבוכי הנגיף. מבצע החיסונים ממשיך להתרחב וקופות החולים יחלו לזמן היום בני 45 ומעלה להתחסן. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, ערב טוב, תמונת המצב שלך. כן, ערב טוב, אני חושב שאולי הכותרת המדאיגה ביותר שמלווה אותנו בימים האחרונים זה דווקא עלייה אחדה במספר המתים מהמגיפה, כאשר אנחנו רואים כיצד זמן הטיפול בהם הולך ומתקצר בחולים הקשים. המשמעות היא שחולים קשים, אם בעבר, לפני החודשים האחרונים, לקח מספר ימים מסוים בממוצע בין המחלה הקשה לבין הפטירה, המספר הזה הולך ומתקצר לסביבות 2.5 ימים בממוצע. המשמעות לכך היא שהטיפול בחולים נעשה בצורה קשה יותר ומורכבת יותר, בבתי החולים כבר נמצאים בשיאים של מאושפזים, גם בשיאים של מאושפזים במצב קשה וגם מונשמים, התוצאה לכך שיש לחץ ועומס רב על הצוותים, ומכאן גם לא מצליחים לתת מענה רפואי מתאים ועולם לחולי הקורונה. כן, אז אנחנו באמת מיד ננסה להבין מה קורה שם במחלקות הקורונה, אבל בינתיים, יאיר, הסגר המלא השלישי צפוי להסתיים ביום חמישי הקרוב בתום שבועיים, אבל במשרד הבריאות צפויים לבקש להאריך אותו כנראה בשבוע נוסף. כן, אנחנו כבר יודעים שזה הולך להיות כנראה בהחלטת הממשלה הקרובה, השבוע להתקבל, שיעריכו את הסגר בשבוע נוסף, וזאת לנוכח הירידה, שאולי אנחנו רואים את הירידה במקדם ההדבקה לאחד, סביבות אחד, אבל עדיין צריך לזכור שגם אם אותו יעד שמקדם ההדבקה ממנו לצאת מהסגר, במספרים גבוהים כמו 8,000 מאומתים, אני מזכיר לך יום ראשון היום כך שהמספר 5,000 הוא בהחלט מספר שלא משקף דבר בגלל סוף השבוע, אבל בכל אופן כאשר רוצים לצאת בידיעה עם 8,000 מאומתים, כאשר מקדם ההדבקה עומד על אחד, זאת אומרת שיש בכל יום עוד 8,000 מאומתים שאנחנו לא יודעים עליהם, כך שאם ישראל רוצה לצאת מהסגר הזה ולא לחזור אליו מהר מאוד לסגר רביעי, צריך לצאת כאשר יודעים שמספר המאומתים החדש הוא בכל יום הוא נמוך יותר משמעותית, וזה ייקח הרבה יותר משבוע, כך שקשה לי מאוד להעריך האם באמת בעוד שבוע נחזור לשגרה. אנחנו יודעים לומר גם שהחיסונים גם ייתנו את אותותיהם בתחלואה הקשה בגלל האוכלוסייה המבוגרת שכבר חוסנה ברובה, עדיין ילדים עד גיל 16 לא מחוסנים, ויודעים, אנחנו יודעים לומר שהם מדביקים ונדבקים, ואני מזכיר לך את הווריאנט הבריטי, הווריאנט הדרום אפריקאי, וגם הווריאנט הברזילאי, שרק מעלים ומקדמים את מקדם ההדבקה, כך שיש באמת לא מעט אתגרים כדי לקבל את ההחלטות הנכונות. כן. אני מניח שלפחות בשבוע הקרוב אנחנו נמשיך להיות בסגר. כן, כשכמו שבאמת אמרת ברקע, כל הזמן הדאגה הזו בישראל מהמוטציה הבריטית והדרום אפריקנית, ושר הבריאות יולי אדלשטיין ביקש לבחון מחדש אם ניתן בכל זאת לסגור את השמיים, לצמצם למינימום את מספר החוזרים לארץ דרך נתב"ג. כן, זה פשוט לא יאמן איך אנחנו מדינה יחידה, לעומת כל כך הרבה מדינות מפותחות, גם בריטניה, גם ארצות הברית, ועוד אין ספור מדינות דורשות שכל מי שרוצה להיכנס בשעריהן, בין אם הוא אזרח מקומי ובין אם הוא תייר או אורח או איש עסקים, חייב להציג בדיקת קורונה שלילית מה-72 שעות שתבטיח, שלפחות בימים הראשונים הוא מגיע, ברגעים הראשונים הוא מגיע בלי מחלה, זה אומנם לא מכסה באופן מלא, אבל בישראל אפילו את זה לא דורשים, גם לא דורשים בדיקות קורונה עם הנחיתה, יש דורשים למעשה בדיקות קורונה בשביל לקצר ימי בידוד, אבל אנחנו יודעים שימי הבידוד לא באמת נאכפים, כך שמי שלא רוצה לעשות בדיקה פשוט לא עושה, וגם מצפצף על ההנחיות. במשרד הבריאות כל מה מסבירים שלא מחייבים בידוד בגלל שהייעוץ המשפטי אוסר זאת,
אני עדיין לא מצליח להבין, גם אני ברמה אישית, איך בממשלה ואיך בכנסת, לא מצליחים להתגבר על הייעוץ המשפטי, שאוסר דבר כל כך אלמנטרי, שבכל מדינה אחרת מתוקנת, כבר מזמן עבר. כן, באמת שווה בדיקה, ואולי עניין אחרון איתך, יאיר, תקרית מדיגה, במהלך סוף השבוע, המשטרה פתחה היום בבדיקה סביב מותו של משה חרזי, בן ה-47, שנפטר שלשום בבית החולים איכילוב בתל אביב, לאחר שצינור ממכונת ההנשמה נותק, מבלי שאיש מאנשי הצוות ישים לב לכך. כן, זה היה רצף של כרוניקה של כישלונות בטיפול בו, גם כאשר לפני כשבועיים הוא חלה, והוא החל להרגיש לא בטוב, ובקופת החולים לא המליצו או סרבו לאפשר לו לעבור לבית חולים, למרות שהמשפחה טענה שהמצבו קשה, בקופת החולים מנסים לעשות הכל כדי למנוע לחץ, למנוע מעבר של חולים לבתי החולים, ובסופו של דבר הוא מגיע לבית חולים, אבל מצבו כבר היה קשה מדי, והוא בשלב מסוים הוא עבר לטיפול נמרץ, המשפחה לא יודעת, אבל במעשה מנסים לבצע בו החייאה, וכתוצאה מכך שהצינור באמת יורד ממנו, צינור ההנשמה, הוא מאבד את חייו. המשפחה רק מגלה את זה בדיעבד לאחר הדיווח לבית החולים, ואולי הדבר המכניס ביותר, המקומם ביותר, שבבית חולים באיכילוב ניסו להסביר את ההתנהלות שלהם, ואמרו שמדובר באדם עם מחלות רקע קשות ורבות, מדובר בשקר, בסך הכל מדובר באדם צעיר למדי, בן 43, עם מחלת סוכרת לא קשה במיוחד, שהניסיון לשוות איזשהו מחלות רקע כסיבה למוות שלו, ולכך שאפשר אולי לקבל את המוות שלו, בכלל זה משהו שאנחנו שומעים לא מעט עם אותם מכחישי קורונה שטוענים שמי שמתים הם אנשים שכבר זקנים או חולים, או אנשים עם מחלות רקע רבות, כאן מדובר באדם בריא, אדם עם תינו, עם ילד קטן בבית בן 6, כן. עם ילד גדול יותר שרק עכשיו משתחרר מהצבא, ובמשטרה בעצם מנסים להבין מה הם הכשלים שגרמו לשרשרת שבה הביאה אל מותו. רק שבאותו משפט אני רוצה לומר, נכון שיש הרבה ביקורת, נכון שיש הרבה אולי להתנהלות על ההודעת דוברות של בית החולים, אבל מה שקרה, התוצאה של המוות שלו, פשוט הפעם זה מתוקשר. אני שומע לו עוד ועוד מקרים שבהם חולים קשים, מתים, בגלל שהמערכת לא מצליחה לתת להם מענה רפואי ולא מצליחה לעקוב על מעצבם. לדוגמה, בבית חולים בצפון, 30 חולים על רופאה אחת. כמה יכולה לתת באמת מענה וכמה יכולה לתת תשומת לב ל-30 החולים במצב קשה וטיפול נמרץ כאשר היא בסך הכל אחת. יותר ויותר מחלקות בבתי החולים נסגרות, יותר ויותר מחלקות רגילות, יותר ויותר מחלקות קורונה נפתחות, וזה לא שיש במחסנים רופאים או אנשי צוות שאפשר להמציא יש מאין ולהביא אותם לטפל בחולים הקשים. כן. בסופו של דבר, השמיכה היא מאוד מאוד קצרה, וכאשר מנסים לחסות את הראש, לרגליים קר ולהפך, וזו התוצאה על חיי אדם. כן, טרגדיה נוראית, ובהחלט תשובות כל כך מכעיסות. יאיר קראוס, תודה רבה לך. תודה. ומצטרפת אלינו עכשיו דורית סורוקה, אחות ראשית במחלקת הקורונה בהדסה. שלום, ערב טוב. אני אשמח אולי להתייחסות שלך לטרגדיה הנוראית הזו שאנחנו רואים בסוף השבוע, כשחולה בן 47 נפטר כי בטעות נותק צינור ההנשמה שלו. קודם כל זה מצער ותנחומיי למשפחה. אני לא מצדיקה את האירוע, אבל כן צריך לזכור שהצוות עובד בלחצים מאוד מאוד גבוהים. מעבר למה שבאוכלוסייה יודעים ורואים, אנחנו חיים פה במגפה, מלחמה אפידמיולוגית לכל דבר. הצוותים עובדים בעומסים מאוד גדולים, החולים מאוד מורכבים. החולים, אני אחות שאחראית על אחת המחלקות בהדסה עין כרם, מהגל הראשון, ואני יכולה לומר שהחולים מורכבים יותר, קשים יותר, העומס גדול יותר, זה אנשים שעובדים ממרץ. גם בדברים הקטנים והפשוטים שקורים בתוך הצוותים. אז אני באמת חייבת, אני באמת... ולכן אני לא רוצה לדבר בפרוטות. כן, אני באמת חייבת לשאול אותך דורית, כי בהודעה שאותה שחררו איכילוב, הם כתבו שבשל ריבוי התראות בו זמניות בטיפול הנמרץ, הצוות היה עסוק בחולים אחרים, והצליח להתפנות ולזהות רק אחרי כמה דקות מה קרה שם באותו אירוע. יש משהו קצת מדאיג, מה המסר שאתם שולחים שם מבתי החולים? אל תגיעו להתאשפז כי אין לנו אפשרות לטפל בכם? אני לא רוצה לדבר בשם בית חולים שאני לא עובדת, אני יכולה לדבר על מה שאני מכירה מהבית שלי בהדסה. הצוותים מתוגברים, אנחנו מנסים לעשות ככל שביכולתנו לעבוד. אין ספק שהעבודה היא קשה, אין ספק שיש המון נתונים שצריכים לזכור אותם. הצוותים נשאבים ממחלקות אחרות, ממחלקות ההם, למחלקה חדשה. אין תקופה שהיא נכנסת לעבודה, מדריכים אותה, היא מאוד מהר נשאבת לתוך עבודה כי אין ברירה.
הקיום היומי דורש את הדבר הזה בצורה מאוד מיידית. אני יכולה שאנחנו עושים מאמצים, בקרות, גם בתוך כל הנושא הזה, עדיין יש עניינים של תחקיר אירועים ולמידה מאירועים. אינני יודעת מה קרה שם באופן מדויק, לא נכנסתי לנושא הפרטים של הדבר הזה, של האירוע הקיים הזה. אני יודע שאנחנו עושים, מנסים לעשות עבודה מאוד טובה. זה מפחיד, גם בקרב הצוות שלנו דובר על הנושא. יש פחד באנשי הצוות, שזה לא יקרה לנו חס וחלילה. המטרה של כל אנשי הבריאות, ואני יכולה להגיד בתור אחות, זה להטיב עם החולים. כן. אנחנו רוצים שיהיה להם טוב, אנחנו רוצים לטפל בחולים. אז אני באמת רוצה לשאול אותך, כי דיברת על העובדה שאת נתקלת בחולים קשים יותר, ראיתי את זה בלא מעט פוסטים של אחיות ורופאים שמטפלים במחלקות קורונה שונות בבתי חולים שונים ברחבי הארץ. מה השתנה בגל הזה שהמקרים נעשים קשים יותר והטיפול נעשה קשה יותר? והאם זה קשור אולי למוטציות החדשות? קודם כל, יכול להיות שזה גם קשור למוטציות, וצריך לזכור שהחולים הקלים לא מתאשפזים. יש להם מענה, אין אם זה מקופת החולים, חמצן ביתי, מענה מספיק טוב. אנחנו נפגשים בחולים המבוגרים, בחולים הצעירים עם מחלות רקע, וגם בתור אחות זה מאוד קשה לפעמים לראות. חמישה אנשים בגיל 40, בגיל 45 קורסים. המחזות מאוד קשים. הצוות גם עייף, האנשים עייפים, אנחנו עובדים ממרץ במתכונת מלחמה. נכון שהיה רגיעות בין הגלים, בית החולים לא נח. בית החולים המשיך לעבוד, ובמקביל להמשיך לתת טיפול לשאר החולים. החולים האונקולוגיים לא מפסיקים, ניתוחים דחופים לא מפסיקים, וזה במקביל לכל הדברים האלה. יש מצוקות, ואנחנו רואים, אני כן רוצה לציין, שבית החולים שלנו מנסה לתת גם מענה לצוות ולשמר אותו ולחזק אותו, בין אם זה שיחות עם פסיכולוגים, בין אם זה ליווי אישי, ליווי קבוצתי, לנסות לתמוך במה שאפשר, כי אנחנו מבינים שיש כאן מצוקה. כי אנחנו מבינים שהרוח לא פחות חשובה מהפרקטיקה, כדי כן. לשמור על ערנות ועל טיפול נכון. אנחנו משתדלים מאוד, ואני כן חייבת להעביר מסר בשם כל בתי החולים, אנחנו באמת משתדלים ורוצים שהמגפה תעבור בהצלחה ושנצליח אותה. זה משהו הדדי של גם באוכלוסייה, לשמור על הכללים, באמת להיות בסגר, להקשיב לנהלים, וגם אנחנו משתדלים, אנשי כל הרפואה, לנסות לטפל ולתת מענה נכון לכל מה שאפשר, לכל המטופלים. כן, דורית סורוקה, אחות ראשית במחלקת הקורונה, הדסה, תודה רבה לך ותמשיכו עם העבודה הכל כך חשובה שאתם עושים שם, ישר כוח, תודה. תודה רבה, ערב טוב. עכשיו אנחנו עוברים לפרסום של אתר ערוץ 20, האם שלושה פעילי שמאל קיצוני יעבירו הרצאה לתלמידי תיכון בצפון, בניגוד לחוק שוברים שתיקה, על אלה ביטון רוזן, אתה מביא את הסיפור הזה. כן, אז באמת פרסום ראשון שלנו היום מהבוקר. לאחר פניות, יש לציין של תלמידים בבית הספר וגם של הורים מודאגים, שאמרו שוב פעם, לאחר חודשיים, אנחנו שומעים שמנכ״ל בצלם, שעורך דין חקלאי מאגודה לזכויות האזרח, שמונע הריסת בתי מחבלים, ועוד אחד ממנהיגי מחאת בלפור באים להעביר הרצאה לילדים שלנו, שמיניסטים, אנשים שעתידים בשנה הקרובה לשרת את מדינת ישראל, אנשים שלמעשה פועלים כנגד מדינת ישראל, וכמובן כנגד כוחות הביטחון שלה. אבל במה מדובר? בוא תסביר לנו בעצם איזו הרצאה מדובר. אז למעשה חלק מיום זכויות אדם, מחר הרצאה בזום, מפאת מצב הקורונה, הם בעצם היו צריכים לספר להם מה קורה מבחינת זכויות האדם, כלשונם בשטחים, כמובן בשטחי יהודה ושומרון, וכיוצא בזה, אנחנו כרגע רואים על המסך גם את ההזמנה לכנס. חשוב לציין שמתוך שלושה של פעילי שמאל קיצוני, גם נווה דרומי שידועה כאשת ימין הייתה אמורה לקחת חלק. וחשוב להגיד, יש חוק שוברים שתיקה שעבר לפני כשנתיים שאוסר בדיוק על הדברים הללו. אנחנו פונים למשרד החינוך וכמובן גם לשר החינוך, שבאמת יאמר לזכותם לאחר פחות מחצי יממה, העבירו לנו את ההודעה הבאה, שאנחנו גם אותם מפרסמים לראשונה. השר הוציא הנחיה, אם אפשר לראות את המכתב שממש יצא בדקות האחרונות כרגע על המסך, מעביר הנחיה שהוא אומר, אני לא מאפשר לא את קיום הכנס מחר, וגם לא כניסה של אף ארגון שמאל קיצוני לכותלי בתי הספר,
וזה בהחלט ניצחון חשוב מאוד. 550 תלמידי כיתה י"ב בבית הספר הריאלי מאוד שמחים כרגע, אנחנו רואים את זה על המסך, וגם כמובן ההורים שלהם, תגובות בהחלט חד משמעיות שעושות סוף לדבר הזה, ואני מאוד מקווה שכל עוד באמת יואב גלנט שר החינוך במדינת ישראל, אנחנו לא נראה יותר את ארגוני השמאל הקיצוני נכנסים ומחנכים את ילדי מדינת ישראל. כן, אז זה באמת התגובה של משרד החינוך לפרסום שלך, ומצטרף אלינו עכשיו יוסי צור, אב שקול וגם אב לתלמיד בבית הספר הריאלי בחיפה. שלום, ערב טוב. שלום וערב טוב. איך הגבת הבוקר כשראית את הפרסום על ההרצאה הזו? האמת שדי בכעס ודי בכאב. אנחנו בפורום שאני שייך אליו, של בוחרים לחיים, של המשפחות השכולות, אנחנו עומדים הרבה מאוד מול הארגונים האלה בבגץ בנושא של הריסות בתים והחזרת גופות מחבלים, ואנחנו, אני באופן אישי שנפגעתי בפיגוע שאירע בחיפה ובהשתתפותו של מחבל חיפאי ששיתף פעולה עם ארגון חמאס, אנחנו מכירים את המטריה הזאת. אנחנו חושבים שהארגונים האלה שאימצו את הנרטיב הפלסטיני ושהם מגנים עליהם בבתי משפט ושהם משמשים כפה להם כסנגורים, כן, אסור להם להגיע לבתי ספר ואסור להם להרעיל את הילדים עם הדעות הקיצוניות שלהם. לי עצמי יש ילד, תלמיד בבית ספר הריאלי, עדיין בכיתה י', הוא לא היה משתתף ביום הזה, ילד שנולד אחרי שאח שלו נהרג בפיגוע, ואני כהורי, אני כועס מאוד על ההנהלה של הבית ספר, שהם תחת איזשהו מעטה של ליברליות, ואני לא יודע מה, הם חושבים שאפשר להביא לילדים את הדעות הכי קיצוניות שיש בשוק. כן. אני חושב שהיום הזה הוא... צריך גם לומר, זה מדובר במוחות רכים, שדעתם עוד לא התעצבה ממש רגע לפני גיוס. נכון, אני אמרתי, זה ילדים שהם יכולים להיות מושפעים בזמן הכי קריטי שלהם, מכל מיני דעות, ולהביא להם דווקא את הדעות הקיצוניות, זה טעות, זה משפיע עליהם. הילדים האלה התגייסו עוד חצי שנה לצהל, אנחנו יודעים שהארגונים האלה פועלים נגד הגיוס לצהל ונגד צהל באופן כללי במעשים שלו בשטחים. נכון. אני חושב שטוב מאוד עשה משרד החינוך שהוא התערב בנושא, ואני שמח מאוד שהיום הזה לא יתקיים. אפשר לעשות ימי עיון בנושא זכויות אדם ולהביא אנשים מהמיינסטרים שידברו עם התלמידים ויעוררו בהם שיח ומחשבה. מנכ״ל בצלם שעושה את העבודה הזאת גם בארץ וגם בחול ידוע בקיצוניות שלו, ואין מקום לקיצוניות הזאת, בטח שלא בבית ספר כמו בית ספר הריאלי, כן, שיש לו היסטוריה של 100 שנה ומתיימר להיות בית ספר מחנך לאלפי תלמידים בחיפה. כשאני חייבת לשאול אותך יוסי, כי רק כשראינו עכשיו את ההתערבות של ערוץ 20, או את הפרסום של ערוץ 20, ואת הבקשה לתגובה ממשרד החינוך, באמת נמסרה אותה הודעה שההרצאה הזו לא תתקיים, ההורים לא הקימו כל צעקה על הדבר הזה, או שבית הספר פשוט בחר להתעלם? בית הספר בחר להתעלם, התגובה שלו הייתה מאוד מאוד מינורית. אני שמח מאוד אבל שהתלמידים בחרו לצאת כנגד העניין, ואני אם לא היה מתבטא היום הזה הייתי קורא להם למחות בצורה אקטיבית עד כדי לא להשתתף בכלל ביום הזה. אני חושב שההורים גם כן מודעים, ואני חושב כשכן יש מקום שההורים וגם ועד ההורים והנהגת ההורים תמנע את הפעמים הבאות, כי בית הספר הוא כבר ביטל את היום הזה יום אחד, פעם אחת, ועכשיו כן. הוא החזיר אותו תחת עלי התאנה של נווה דרומי, שאמורה להיות משקל נגד לשלושה קיצוניים שמולה, וזה לא ראוי. אני מקווה שבית הספר יתעשת ולא ימשיך בקו הזה, אלא ילך בקו הרבה יותר מיינסטרימי ומרכזי לטובת התלמידים. כן, אין ספק. יוסי צור, תודה רבה לך על הדברים האלה, ובוא תישאר איתנו לראות את התגובה שקיבלנו משר החינוך יואב גלנט. הנה. משרד החינוך תחת הנהגתי חרט על דגלו את הערכים הציוניים, היהודיים והדמוקרטיים כמרכז
לחינוכם של בני הנוער במערכת החינוך, בפרט בגילאים המבוגרים. כמי ששרת ופיקד במשך 35 שנים בצהל, אני יודע כמה הערך של מה שקורה בתוך מערכת החינוך חשוב ומחלחל אל תוך צהל. אנחנו לא יכולים לאפשר מצב שבו ארגונים שמסיתים נגד חיילי צהל, שמבזים אותם, או שמבזים את ערכי המדינה, או קוראים למדינת אפרטהייד, ייכנסו אל תוך מערכת החינוך. ולפיכך אני הנחיתי את מנכ״ל המשרד, את מנהלי המחוזות, לעצור כל כניסה של ארגונים מהסוג הזה אל מערכת החינוך. כן, פרסום חשוב שלך, הלל. אני רוצה להספיק עניין נוסף איתך. היום יחל פיילוט החיסונים בבית סוהר השקמה לאסירים. כן, אז קודם כל חשוב להגיד, מדובר פה על ניצחון מאוד גדול של השר אמיר אוחנה, שלאחר שאביחי מנדלבליט ושאר יועצים משפטיים, חלקם גם גורמים במשרד הבריאות, ניסו ללחוץ אותו כבר תקופה ארוכה, מאז שהתחילו לחסן אזרחים מעל גיל 60, עמד על רגליו האחוריות, ולאחר באמת שכל סגל הסוהרים בשירות בתי הסוהר קיבל את מנות החיסון, כפי שאוחנה רצה לראשונה, היום 20 אסירים ראשונים החלו לקבל את החיסון נגד נגיף הקורונה בכלא שקמה, וממחר למעשה כלל האסירים אמורים לקבל את החיסון. אני חושב שבסופו של דבר ההיגיון הבריא, כפי שאוחנה הגדיר אותו, עמד לנגד עיניו, לא למנוע טיפול רפואי מאסירים, אבל מצד שני, לתעדף קודם את האוכלוסה שבאמת יוצאת וחוזרת לבתי הכלא, שבאמת עליהם צריך הקפדה יתרה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. תודה. בשלישי הקרוב יערכו הבחירות לראשות הבית היהודי, ומצטרפת אלינו עכשיו חגית משה, סגנית ראש העיר ירושלים ומועמדת לראשות הבית היהודי. שלום, ערב טוב. ערב טוב ויטל, ערב טוב לצופים. אז איך את מעריכה את הסיכויים שלך בפריימריז מול ניר אורבך, מנכ"ל המפלגה? בחירות זה בחירות, הסיכויים הם מצוינים, אני מרגישה שיש התעוררות, וחברי המרכז מבינים לקראת מה אנחנו הולכים, ובעצם מה עומד פה על הפרק, ואני מאמינה שתהיה הפתעה. כן, כשאני חייבת לומר, בימים כתיקונם, הבחירות לרשימת הבית היהודי לא היו כל כך מעניינות אותנו, בכל זאת מפלגה שלא ראתה בסקרים את אחוז החסימה מלמעלה מאז הבחירות הקודמות, ופתאום יש עניין בשל ה... אולי חבירות עתידיות למפלגות אחרות. אני חושבת שהבית היהודי יהיה משמעותי מאוד בבחירות הבאות, גם בחבירות וגם במה שאנחנו הולכים להציע. זה לא יסתיים, אנחנו כנראה לא סתם מעניינים את ערוץ 20 ואת התקשורת ואת כולם, ואני מקווה, נחכה ליום שלישי ונראה לאן אנחנו מתקדמים ומה אנחנו מציעים לעם ישראל. כן, אז אם בכל זאת אני רוצה לדחוק אותך לפינה, ידוע שאת יותר מקורבת לסמוטריץ' ושניר אורבך מקורב יותר לבנט, ואפשר להניח שתוצאות הבחירות יעידו לאן הולכת הרשימה או החיבורים העתידיים. זהו, ליטל, שזאת הבעיה. אני מקורבת לבית היהודי, ואני נציגה של הבית היהודי, ואני הולכת להיות יושבת ראש הבית היהודי. אני מכירה את בצלאל, מעריכה את בצלאל, מכירה ומוקירה את נפתלי והילד, ואני מה שאני מציעה ומייצרת בעצם עמוד שדרה של הבית היהודי, שיעשה חיבורים של כל הסרוגים, גם של הבית היהודי וגם של האיחוד הלאומי, למפלגה אחת, כן. ככוח אלקטורלי, ציבורי, פוליטי, שישפיע בממשלת ישראל, ולשם אני חותרת. כלומר, אם את נבחרת להיות לעמוד בראש הבית היהודי, מבחינתך איחוד אחד של כל המפלגות, כל מפלגות הציונות הדתית? נכון, לשם אני חותרת, ולכן אני מתמודדת ליושב ראש המפלגה. כן, כשבינתיים גם הציונות הדתית, או מפלגת הציונות הדתית של סמוטריץ', שלא בטוח שעוברת את אחוז החסימה. תראי, אני מעריכה שברגע שכל הכוחות יתאחדו יחד לכוח פוליטי משמעותי, כולם יחזרו הביתה. זה לא סוד שיש בכחול לבן ובליכוד, ודרך אגב גם אצל גדעון סער, יהיו חובשי כיפות, והם אנשים טובים ומצוינים. מה שאני מציעה זה בעצם להיות כוח פוליטי של הציונות הדתית ככוח מרכזי, כמפלגה סקטוריאלית, ואני לא מתביישת להגיד סקטוריאלית, שבעצם תדאג
לכלל ישראל, תמיד היינו שם. אבל את אומרת סקטוריאלית, כשנראה שסלע המחלוקת נמצא אצל בנט, שמנסה לפנות לציבור הרחב יותר ומתקשה לשבת עם סמוטריץ'. זה בחירתו של נפתלי. אני חושב, צר לי שהוא בחר אחרי שהוא הגיע לבית היהודי, מפלגה דתית מאוד מאוד שמאפשרת, הוא נבחר, הציג את מועמדותו, היה יושב ראש המפלגה, הוא ידע בדיוק לאן הוא נכנס, הוא ידע שהבית היהודי היא מפלגה סקטוריאלית, ולמרות זאת הוא בחר להיות יושב ראש המפלגה, הוא היה מספיק שנים יושב ראש המפלגה. עכשיו הוא רוצה משהו אחר, אנחנו נמשיך להיות המפלגה הדתית-לאומית, שנותנת מענה ומחברת את הציונות הדתית. חבל שנפתלי, אחרי שהיה חלק מאיתנו, בחר להקטין את העניין הסקטוריאלי, אבל אלה ההחלטות שלו. אני יכולה לקבל את, הוא אומר את זה ביושרה ציבורית, הוא אומר, אני לא מפלגה שמייצגת את הציונות הדתית, אני רוצה אתכם יחד איתי, כמו החרדים, כמו הערבים, כמו החילונים, וזו בחירה שלו. אנחנו נמשיך בדרכנו, זו מפלגה רצינית, עם שורשים, עם אידיאולוגיה, ואני לא רוצה לטשטש את זה. כן. מעניין אותי לשאול אותך עוד שאלה אחת לסיום ברשותך כסגנית ראש עיריית ירושלים. מה את חושבת על ההכרזה של רון חולדאי היום שהוא מתכוון לפתוח את התרבות בתל אביב על דעת עצמו בעוד 10 ימים? צר לי. כנראה שרון חולדאי, כולם בבחירות, אז כל אחד מחפש עכשיו לעשות איזשהו ספין. אני חושבת שזה לא קשור כרגע לבחירות, וחבל שיחכה, שיבחר. לא לעשות את זה עכשיו, להביא כל מיני, את יודעת, רעיונות יצירתיים ולזלזל, ואנחנו נמצאים בקורונה, כולם מבינים שלפתוח בצורה חד צדדית זו בעיה, יש משרד הבריאות, יש הנחיות ברורות של משרד הבריאות, אם רון חולדאי מחליט לעשות מהלכים בניגוד להנחיות ממשלת ישראל, זו בעיה קשה. חגית משה, סגנית ראש העיר ירושלים, ומועמדת לראשות הבית היהודי, בהצלחה גדולה ביום שלישי. תודה רבה. תודה רבה, ליטל. לעניין הבא, מתיחות בין ראש הממשלה נתניהו לשר הביטחון גנץ, סביב סוגיית ההתיישבות הצעירה והבנייה הפלסטינית ביהודה ושומרון. נתניהו הדגיש היום בישיבת הממשלה כי מתנהל דיון עם משרד הביטחון בעניין הסדרת המאחזים, ולמחאה להסדרת ההתיישבות הצעירה הצטרפו היום עשרות ילדים ובני נוער. מצטרפת אלינו איילת השחר אמיתי. שלום, ערב טוב. שלום. ספרי לי למה החלטת להצטרף למחאה. כי אנחנו רוצים לחיות חיים נורמליים ביישוב שלנו, ואנחנו אוהבים את היישוב ישראל, אנחנו רוצים הסדרה ואנחנו רוצים לחיות חיים נורמליים. אז ספרי לי באמת איך נראים חיי היומיום שלך בישראל, ולמה כל כך חשובה ההסדרה הזו? אני גדלתי בישראל, אני לא נולדתי בישראל, אבל אנחנו כל בצהריים, אנחנו כל הזמן נפגשות החברות, ואנחנו רוצות, ואנחנו משחקות ביחד. אבל נגיד היום, האחים שלי ראו סרט, ופתאום באמצע הסרט נכבה להם החשמל. אני הגעתי לכאן, לבניין של המועצה, בשביל שאני אוכל להיות כאן בזום הזה, כי בבית אין לנו אינטרנט. ובבית כל שנייה התנתק לי הזום. כשאנחנו באמת רואים את התמונות מההפגנה היום, החזקתם שלטים שאין לכם מים, שאין לכם חשמל, באיזה עוד קשיים אתם נתקלים שם? שבאמצע הזום, בלמידה מרחוק, יוצא הזום, אי אפשר לעשות את המטלות, כל העבודות נתקעות, המורים מתעצבנים, אנחנו יותר. כן. מניחה שגם הכבישים לא לגמרי נראים כמו הכבישים בשאר הארץ. נכון. איילת, כן, כן, כן. כן, מה זה? אנחנו איתך? אוקיי. איילת השחר אמיתי, כולנו תקווה שהדבר הזה יוסדר במהרה. תודה רבה לך, תודה. בבקשה, ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה אני עם קרולין גליק ועם ההשלכות של ממשל ביידן שיושבה השבוע כאן בישראל, וגם נהיה עם ראש מועצת עומר שידבר על הפשיעה הגואה בנגב. הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו ביום רביעי זה קורה, הממשל האמריקני התחלף ואנשי ביידן יתפסו את המושכות, כאן בישראל יביטו בדריכות ויצפו בנאומו כדי לזהות אולי מגמות ביחס לישראל. מצטרפת אלינו עכשיו קרוליין גליק מהג'רוזלם פוסט, שלום ערב טוב. שלום, ישראל היום. ישראל היום, נכון, את צודקת. אז בתפיסה האסטרטגית למול איראן, חיזבאללה, מול הפלסטינים, אין מה לעשות, ממשל טראמפ ראה עין בעין עם נתניהו, ועכשיו יש חשש גדול לגבי מה שהולך לעשות ביידן. כן, אין לי חשש, זה המילה הנכונה. אני חושבת שצריכה להיות, אנחנו צריכים פשוט להיות מוכנים. אנחנו צריכים להבין שבעצם מה שאנחנו מקבלים עכשיו זה ממשל אובמה השלישי, כל האנשים שמסביבו של ביידן הם בעצם אנשי אובמה, בכל הקשר ובכל תחום ותחום, גם במדיניות חוץ, בוודאי מה שקורה, מה שמתייחס לישראל ולאיראן ולמזרח התיכון בכלל. אז מצד שני, אובמה היו לו מחוקקים לעומתיים מאוד פרו-ישראלים, בתוך המפלגה שלו, והיום התומכים של ישראל במפלגה הדמוקרטית הרבה יותר חלשים שהם היו לפני 4 שנים, כי המפלגה באופן כללי עברה רדיקליזציה. נכון. ועל כן אנחנו המפלגה עברה רדיקליזציה, אבל ביידן נחשב לאיש קצת יותר מתון, אבל כבר עכשיו בחדשות סוף השבוע אנחנו מדווחים שאנשי ביידן החלו במגעים לחידוש הסכם הגרעין עם איראן. כן, אני לא יודעת מה זה מתון בהקשר הזה. קודם כל, לא כל כך ברור לי מה היה מתון בהתייחסות של ביידן, חוץ מהמזג שלו, שהוא בן אדם מאוד נחמד וחביב, והוא לא אנטישמי, להבדיל למשל מאובמה, שבאמת הורגש כל הזמן, הורגשה העוינות שלו כלפי ישראל. אבל זה לא משנה, כי לצורך העניין, כבר מאז 79, ביידן היה אחד מהסנטורים הפרו-איראנים ביותר והעקבים ביותר, בפוליטיקה האמריקנית, והאנשים שהוא הקיף את עצמו בהם, גם מי שהוא מינה להיות ראש ה-CIA, וויליאם ברנס, וגם שר החוץ שלו, טוני בלינקן, והסגנית שלו, ונדי שרמן, וגם היועץ לביטחון לאומי שלו, ג'ייק סליבן, כולם היו הנושאים והנותנים הראשיים מול איראן בתקופת אובמה, כך שאין שום סיכוי שהם ינטשו את המדיניות הפרו-איראנית והאנטי-ישראלית בהקשר של הגרעין האיראני. נכון, כשבינתיים ישראל רוצה אולי להגיע לאיזשהו הסדר או איזשהו הסכם שיהיה לסביעות רצונה, וגם מעוניינת שארצות הברית תמשיך לסייע לה עם גל הנורמליזציה והמדינות שחושפות בפומבי את יחסיהן עם ישראל, כשהציפיות הן בעיקר לעבר סעודיה. אינני יודעת אם יש טעם באמת לבקש סיוע. אני חושבת שהנורמליזציה שאנחנו נהנים ממנה עם 4 מדינות שחתמו איתנו על ההסכמים ב4 החודשים האחרונים, היא תולדה דווקא של המעורבות של טראמפ, אם כי טראמפ מאוד מאוד עודד את הדבר הזה. בסך הכל היחסים האסטרטגיים שיש לנו עם המדינות הללו הם כתוצאה מהמדיניות העוינת של אובמה כלפי ישראל וכלפי המדינות הסוניות הללו במפרץ הפרסי, והם מפחדים, הם מפחדות, המדינות הללו במיוחד, בדיוק כמונו, מאיראן גרעינית, וזה בעצם מה שמאיץ את השיתוף פעולה, כך שהרעיון, ואנחנו זוכרים גם יש שבינה של נורמליזציה עם ערב הסעודית. בדיוק, קרולין, אנחנו זוכרים את הנשיא טראמפ אומר, יש עוד מדינות, מה שנקרא, lining up, כדי לחתום על הסכמים דומים עם ישראל, והשאלה אם הממשל החדש הזה לא יסכל את התוכניות הגדולות הללו. אין ספק שאחד מהדברים שהם רוצים לעשות זה להחזיר את הווטו לפלסטינאים על הנרמול של היחסים שלנו עם מדינות ערב. אני לא יודעת אם זה יקרה. גם לגבי ערב הסעודית ספציפית, יכול להיות שדווקא הסעודים כן ירצו לנרמל את היחסים שלנו בתקופת ביידן כדי לנסות להיטיב עם ממשל ביידן, כי ביידן עצמו והרס שהולכת להיות סגנית הנשיא, הם שניהם הביאו עמדות עוינות מאוד לריאד, ליורש העצר מוחמד בן סלמן. אז אנחנו נצטרך לראות מה הרב עשה, כי מצד שני יכולה גם ללכת לכיוון ההפוך ולחזק את העמדות הפרו-פלסטיניות שלה כדי להיטיב עם הממשל. אבל
אני חושבת שישראל בעיקר צריכה להישמר, והיא צריכה לבנות על השיתוף פעולה שהיא רקמה ורוקמת עם הסונים בשנים האחרונות, כדי באמת לבנות, לחזק את הברית הזאת, כן. אימן ועם מדינות אסיה, על מנת להתמודד עם הגרעין האיראני, שבאמת בימים אלו הופך להיות יותר ויותר קונקרטי ואקוטי. כן. אין ספק, כאמור ביום רביעי ההשבעה, אנחנו נהיה כאן עם משדר מיוחד. קרולין גליק, ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לך, ערב טוב. ביום שישי האחרון פרסם אבו מאזן כי הוא מתכוון לערוך בחירות ברשות הפלסטינית, גם למועצה המחוקקת וגם לנשיאות. ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, שלום, ערב טוב. שלום נידאל, ערב טוב. מאז 2005 לא היו בחירות ברשות הפלסטינית. נכון, ב-2005 אבו מאזן נבחר, 16 שנה עברו מאז, ב-2006 המועצה המחוקקת, הפרלמנט, מה שאומר שהגיע הזמן להזרים דם חדש, והנה ביום שישי האחרון מפרסם אבו מאזן את הצו, ובו הוא קובע שהבחירות לפרלמנט יהיו ב-22 במאי, הבחירות לנשיאות, לתפקיד שלו, ב-31 לשביעי, ויש אפילו הבטחה נוספת, בעיקר היא מכוונת לחמאס, שגם בחירות למועצה הלאומית, אשף, יתקיימו ב-31 לאוגוסט. כאמור, כל אלו נועדו להביא את החמאס פנימה שתסכים לתהליך הבחירות המדורג. שצריך לומר, אגב, חמאס בירחו על הבחירות הללו. חמאס מלכתחילה דרשה בחירות בו בזמן, וכנראה בלחץ קטרי, היא מסכימה גם לתנאים האלו של אבו מאזן, של הפתח, ובהתאם להבנות שהושגו באיסטנבול, חמאס כרגע היא חלק מהשחקנים, מה שהופך את הסיפור הזה להרבה הרבה יותר מעניין. אנחנו בשעות האחרונות מדווחים על מאמצים, להביא להסכמה מראש רשימה משותפת גם של החמאס גם של הפתח, להביא לממשלת אחדות לאחר הבחירות, ואפילו לחלוק את המושבים גם במועצה בפרלמנט הפלסטיני, ואפילו לאפשר לחמאס להיכנס לתוך המועצה הלאומית של אשף. אלו מהלכים שהם עדיין בוסריים למדי, אבל הם מעיד על החשש בפתח מתבוסה ומהישג אל החמאס. אנחנו יודעים לומר שהפלגים הפלסטינים יוצאים בקרוב לקהיר לסבב נוסף של התייעצויות. שאלה נוספת שעולה היא שאלה חשובה מאוד, בעיקר מבחינתה של ישראל, זה האם כן או לא יתקיימו הבחירות גם במזרח ירושלים. נכון. נזכיר, הסכמי אוסלו מאפשרים את הדבר הזה, זה קרה ב-96, זה קרה ב-2005-2006. כלומר שבעבר הם כן השתתפו בבחירות. בוודאי, הללו. באמצעות סניפי דואר ב-1996, כעת ברשות בוחנים כמה אפשרויות, הצבעה אלקטרונית, הצבעה באפליקציה, ואפילו מדובר על הצורך לשריין מועמדי חמאס ופתח, בלי שידרשו לעבור את כל המסכת של קמפיין. אנחנו שומעים היום, העיתון אל-שרק אל-אוסט מדווח על ערובות מצד מדינות ערב, לכך שישראל תאשר את הדבר, תסכים לכך, אומר חנה נאסר, יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית, אין לנו ערובות, אבל אנחנו לוחצים בכיוון הזה. יש כבר קולות גם מהצד האירופאי לכך שישראל נדרשת להקל על הפלסטינים גם בתמות בחירות במזרח כן. ירושלים. אני חייבת אבל אגב לשאול אותך ברוך, אמרת 16 שנה לא התקיימו בחירות ברשות הפלסטינית, למה עכשיו? למה עכשיו אבו מאזן מחליט ללכת לבחירות? מצוין, לפחות אחת הסיבות המרכזיות זה הרצון הפלסטיני א' לחזור לסדר היום הבינלאומי לאחר שנים שהוא נהדר משם, וכמו שכבר דיווחנו כאן בימים האחרונים, הגיעו, הייתי קורא לזה מסרים או איתותים מהצוות של ביידן גם לרשות הפלסטינית, ולפי המסרים האלה יקל עליו על ביידן לשתף פעולה עם ממשל אבו מאזן מרגע שזה יחדש את הלגיטימציה ויבחר באופן דמוקרטי. הרשות הפלסטינית, צריך לומר, היא כבר 10 שנים תחת הכותרת פג תוקף. יש גם לחץ כזה מהאירופאים, ואני חושב שמעבר לכך גם הרצון להגיע להכרעות מול חמאס גם הוא אחד הסיבות האלו. מעניין יהיה לראות איך המערכת תתפתח בתוך הרשות הפלסטינית, עולות כמה שאלות. האם בכך, כמו ב-2006, פותח אבו מאזן את הדלת לחמאס, גם לנשיאות? חמאס עוד לא הכריע, כן. אני מציין, האם היא תתמודד על הנשיאות, אבל חמאס כפי נראה בדרך לאשף, זהו תקדים שכמובן הוא לא מאותת חיובי לרבים מהפתח. שאפשר גם להניח שאם חמאס מגיע לתוך הרשות המחוקקת שם הפלסטינית, זה חותם את הגולל על איזה שהן שיחות שלום בין ישראל. לחמאס יש היום רוב המחוקקת, 76 מושבים, לפתח 43 בלבד, חמאס נהנית מרוב, אין דומה המערכת הפרלמנטרית לכך שחמאס
אם היא תחליט להתמודד גם לנשיאות הפלסטינית, בטח לא אם היא תהיה חלק מאש"ף. בואו נאמר כאן, אש"ף הוא הבעלים של הסכמי אוסלו שהולידו את הרשות הפלסטינית, מה שאומר שאבו מאזן בפירוש לוקח כאן הימור משמעותי ביותר, והמערכת כבר מתחילה לזרום לתוך הכיוונים האלה. הרשות מנסה למנוע מיריב אחר של אבו מאזן, מוחמד דחלן מלרוץ. אומרים אנשיו, גם לנו בשעות האחרונות, אם לא נהיה חלק מהרשימה של הפתח של אבו מאזן, נרוץ ברשימת פתח נפרדת. שוב, הפתח תפזר את הקולות, תתפרק למפלגות או לסיעות, כן. החמאס תרוץ בגוש אחד. מעניין, מעניין מאוד. כאמור, הבחירות שם במאי, ברוך ידיד, תודה רבה לך. בבקשה. תודה. דוח חדש הוציא ארגון השמאל הקיצוני בצלם, טוען שישראל מנהלת משטר אפרטייד כלפי אזרחיה הערבים. מצטרף לנו עכשיו יוסף חדד, מנכ"ל עמותת ביחד, ערבים זה לזה, שלום ערב טוב. שלום ליטל, שלום שלום. מה חשבת כשראית את הפרסום הזה? אז בהתחלה האמת שהתעלמתי מזה, לא עניין אותי, כי עוד מסמך שקריב מטומטם, סליחה על המילה, לגבי ה... עבודת מחקר של בצלם. הבעיה שזה ברגע שהתפרסם ב-CNN ובלגרדיאן ובעוד מקומות בעולם, שם כבר הייתה בעיה רצינית ונאלצתי באמת להתייחס למסמך הזה, וכתבתי את האמת. הרי הם מתייחסים גם לערבי ישראל שאנחנו חיים תחת אפרטהייד, ואני שואל אותם, אני הייתי חייל בצבא הגנה לישראל, פיקדתי כערבי על חיילים יהודים, ניהלתי בחיים שלי מאוד, מאות עובדים, על עובדים יהודים. מה הוא יכול להגיד על, על סאמר חג'יחיה, מנהל בנק לאומי? מה הוא יכול להגיד על 15 חברי הכנסת שמסיתים נגד ישראל, אבל הם נמצאים בכנסת ומקבלים כסף מהמשלם המסים הערבי והיהודי הישראלי? אז אני שואל אותם באמת, עד כמה אתם חושבים, זאת אומרת, לצערי העולם יכול לאכול את זה, אבל אנחנו לא מטומטמים, ואני אומר להם מסר מאוד פשוט, את התעמולה שלכם אל תעשו על הגב שלנו. כן, את התעמולה, גיוס כספים, ואגב מה שהכי עצוב זה שהפרסומים הללו מגיעים אחר כך לעיתונות בחול, מגיעים ל-CNN, מפורסמים גם שם. נכון, נכון, האמת שאני חייב להגיד לך שספציפית לגבי ה-CNN, אני הגבתי בציוץ כלפי אחד כלפי המאמר הזה שפורסם ב-CNN, ולשמחתי הציוץ שלי הפך לוויראלי עם אלפי שיתופים וריטוויטים, וזה בהחלט עשה את שלו ברשתות החברתיות, גם בפייסבוק אגב, וזה חשוב, זה עוד שיטה, אבל זה לא מספיק, זה לא מספיק. ואגב, אלה אותם גופי תקשורת שמטיפים לעולם על פייק ניוז, וממשיכים להפיץ פייק ניוז בעצמם. ממש ככה, אבל מה שעוד יותר חורה לי, מחר, דרך הזום, מנכ"ל של בצלם חגי, הולך לדבר בפני תיכוניסטים בחיפה. כן. ואני שואל את עצמי, איפה פה משרד החינוך? אז אני אגלה לך, כי לא ראית את התחלת השידור, שבעקבות פרסום של הלל ביטון רוזן ערוץ, וערוץ 20, הצלחנו להגיע למשרד החינוך ומנענו את, את ההרצאה הזו של אותו חגי אלעד שם בריאלי. אבל הקריאה שלך במקומה, כן. שפו, מצוין. אבל עצם העובדה שבכלל שקלו את זה, יש פה כאן בעיה מאוד, מאוד גדולה. אנחנו לא מדברים פה על העניין של דמוקרטיה וחופש הביטוי. מה שהם עושים זה לא מתקרב לחופש הביטוי, ואני אומר לכם אישית, בכל מקום שבצלם יהיו, עמותת ביחד עריבים זה לזה תהיה שם כדי להיות הקונטרה כן. לשקרים שלהם. כן, אז אולי שאלה לסיום, אני מניחה שאתה מברך על סתימת הלב התקשורתית במגזר הערבי לאור העובדה או הושטת היד של ראש הממשלה בנימין נתניהו, זה בעיניך איזשהו פתח כן להראות את שיתוף הפעולה בין המגזר הערבי ליהודי? אני חושב שכל חיבור וכל שיתוף פעולה בין החברה היהודית-ישראלית לחברה הערבית-ישראלית הוא מבורך, בין אם הוא מגיע מ... ראש הממשלה, בין אם הוא מגיע למועמד לראשות הממשלה, או כזה מהמרכז או מהשמאל. כל שיתוף פעולה הוא מבורך. אני רק אגיד משפט ככה כדי שכולם יבינו טוב טוב. לא מספיק לדבר, צריך לעשות. כן. ומעשים גורמים גם לציבור הערבי להצביע
אני אומר לכם, על, ככה, על השולחן, יש 5-6 מנדטים בחברה הערבית הישראלית, שאומרים לכל המנהיגים במפלגות היהודיות, תבוא קחו את זה, רק תראו לנו דברים בפועל. כן, יוסף חדד, מנכ״ל עמותת ביחד, ערבים זה לזה, הלוואי ונשמע יותר קולות כמוך, תודה רבה, תודה. יש לי טל, תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם האלימות הגואה בנגב וגם עם המסע המיוחד של חיילי חטיבת השריון שנערך כולו בגשם ובבוץ. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. עכשיו אנחנו עם מזג האוויר, גשם ירד היום בכל רחבי הארץ, שלג החל לרדת בחרמון ומצטרף אלינו עכשיו נחום מליק, חזאי ראשי, מה אתה עותק? שלום, ערב טוב. נחום, אתה שומע אותי? אוקיי, אני מתקשה לשמוע אותך, אז בוא נראה קצת איך נראית היום ישראל לאור הצפות והגשם. שנת 2021, פינוי צוות עובדי רוזן, ביטוח. אנחנו ננסה שוב לשמוע אותך, נחום מליק, לראות אם השתפרה בעיית הקול. נחום איתנו? ערב טוב. ערב טוב. האם נהריה נצורה? מה קורה שם בצפון? כן, אז מערכת גשמים מאוד חריפה פוקדת את האזור שלנו. בצפון ירדו כמויות גשם אדירות, יותר מ-100 מילימטרים נמדדו ביממה האחרונה באזורים שונים בצפון. נחל הגעתון הוצף כתוצאה מכמויות גשם, מגשמים בלתי פוסקים, זה גורם שם להצפות קשות, ובמקומות אחרים, בגולן, בגליל, לזרימות יפות של מים. כן, זרימות יפות שמביאות להצפות ענק. מה קורה שם בחרמון, ספר לנו? בחרמון יורד שלג, שלג יפה ירד היום, והשלג הזה ימשיך לרדת גם בשעות הקרובות, הלילה ומחר, וזה ילך ויצטבר, גם ברכבל העליון וגם ברכבל התחתון. וצפוי לנו גשם לאורך כל השבוע, נכון? הגשמים האלה בצפון למעשה ירדו היום, בעיקר בצפון הערב עכשיו, בשעות האלה הגשמים מתפשטים גם אל אזור המרכז, מחר הלילה יהיה גשום גם באזור המרכז, צפון הנגב מחר יהיה גשום, הגשמים האלה תהיה איזושהי הפוגה מחר בערב, לילה, וביום שלישי הגשמים יתחדשו, וביום רביעי אוויר עוד יותר קר יגיע לאזור שלנו, ואולי אפילו אנחנו נראה קצת שלג בגליל העליון ובגולן ביום רביעי בבוקר, כן. יום חמישי כבר המערכת הנוכחית תהיה מאחורינו עם גשמים שיפסקו, אבל יישאר הקור כנראה לקראת סוף השבוע. כן, אז כאמור, החורף שוב כאן, צאו בזהירות. נחום מליק, תודה רבה. ערב טוב. עכשיו לפני סיום, המסע המרגש במיוחד של מסייעת 71 בחטיבה 188 בשריון שנערך בחמישי האחרון כולו בגשם ובבוץ. מצטרפים אלינו שניים בעניין הזה, רבת איתמר אוחנה ורבת ישראל בן חיים. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. טוב, אנחנו מיד נראה את התמונות, אבל ספרו לי איך היה לעשות מסע שלם בגשם השוצף הזה. קר, אבל אווירה מחממת את הלב. בוא נגיד, זה חוויות שלא נשכח לעולם. איך שורדים את זה? איך שורדים דבר כזה? זה הכל עניין של ראות, את מבינה, אם קשה למי שלידך, קשה לך וביחד לא קשה. בדיוק. כן, כשאני מניחה שהיום בעידן שלנו לא יוצאים למסעות כאלה עם טלפונים, אז גם לא פוחדים להרטיב שום דבר. נכון, לא יוצאים טלפונים, פחות מצלמים. כן, הנה התמונות. צילם את כל התמונות האלו מהטלפון שלו, כאילו, ותוך מי שנוסע בחיפוק, כאילו. וגם לא כל כך התעסקנו בזה, היינו בתוך המסע עצמו כזה. כשמה עושים כשנכנסים לתוך שלוליות ענק של בוץ, שגם את זה ראינו בסרטון? הולכים, רואים את זה. כן.
כן. הרבה יותר קשה לסט ככה אלונקות, נכון? נכון, אלונקות זה לא פשוט, אבל את יודעת, זה עוברים את זה. ואז כשחוזרים, איך הצלחתם להתייבש? מתקלחים והכל עובר. יש משפט אצלנו בפלוגה, נרטבים רק פעם אחת. כשהכי חשוב, אני נראה לי זה אחרי זה, אחרי שמתייבשים, זה בעיקר לשמן את הנשקים, נכון? בטח, הנשק זה כל לילה, מנקים אותו, משמנים אותו, דואגים לו, אין סיכוי שיש טיפת לכלוך על הנשק, זה החלק הכי חשוב אצלנו. אתם מרגישים שיצאתם מגובשים יותר מהחוויה הזו? כן, כן, יצאנו מחוות יותר מגובשים. יש לכם איזה טיפים? יש לכם איזה טיפים לחיילים שצופים עכשיו בסרטון הזה ותוהים מה הולך לקרות להם השבוע בשטח עם הגשם? לזכור שבסוף הכל עובר ולהסתכל על החברים לידכם, זה מה שיחזיק אתכם בסוף. ולסמוך, ולסמוך על הקצינים, וללכת עד הסוף גם אם קשה ולא לוותר, גם אם יש גשם, לתת את הכל. ולצאת עם זה ביחד, כן. כי אם אחד סובל, כולם סובלים. מדהים. או כמו שאומרים בטירונות, קשה, יש רק בלחם, וגם אותו אוכלים. איתמר וישראל, תודה רבה לשניכם, המון בהצלחה. תשמרו על עצמכם. תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו עודד מנשה, ובשבע, שמעון ריקלין, מרחבת הבימה, המשך צפייה נעימה, ושבוע טוב.